קיצר, אני אומר לה, עם כל הכבוד שהוא חבר שלך, הוא גם חבר שלי, את לא יכולה לקחת אותו כל מוצ"ש. צודק לגמרי. בונה, זה לא ההוא? מי? נו, ההוא, הנטבש הזה. אל תגיד את המילה הזאת. די, זה לא יפה. מה לא יפה? אתה לא יכול לקרוא ככה לסתם לכל מי שעובר נטבש. אני לא קורא לו ככה סתם נטבש, אני מכיר אותו, נו, זה הוא מוועדת נוער, נו, נטבש. נו, המזכיר! אל תקרא לו המזכיר. תפסיק להגיד את המילה הזאת. אבל אחי, הוא נטבש רצח, הוא עומד בראש ועדת נוער. אז עכשיו כל מי שבוועדה שלו הם נטבשים? אתה לא יכול לקרוא לכל מי שנגד הנוער נטבש, זה מרדד את השיח. כפרה עליך, אחי, הוא כבר פעמיים קיבלת ערב משלנו מוקדם, לא הסכים אלכוהול, זה הכי נטבש. אתה יודע מה הבעיה שלך, דביר? מה הבעיה? אתה תלמונאי, הנטבשים אף פעם לא יבינו אותך. סליחה? במקרה שמעתי ככה את השיחה שלכם מהצד. אתה צריך להתבייש בעצמך, יש דברים שלא אומרים. מה כבר אמרתי? בסך הכל אמרתי נטבש. סתום את הפה! אתה יודע? לאח שלי הנטבשים פירקו זולה. אתה יודע מה זה בשבילו לשמוע את המילה הזאת? תגיד, אתה לא חושב שאתה קצת מגזים? מגזים? לקרוא לבן אדם ככה נטבש בלי הצדקה? זה גזענות, זה נטבש. מה יש לכם? הוא צודק, אתה נטבש. אתה סתם מכליל, אתה סתם קורא לו נטבש. אני לא סתם קורא לו נטבש, אחי, תראה מה הוא עושה שם מאחורה, אפילו עכשיו הוא משמיץ שם איזה מישהו מהנוער. מה אתה יודע? אולי הגיע לו? נטבש. נטבש. שמע לי, עזוב אותך אלה, אחי. כולם שחים. כנעלי!